מהדורת החדשות של SCE, כל מה שקורה במכללה להנדסה הגדולה בישראל. כנס הסייבר הגדול בישראל, סייבר נייט, נערך במכללת SCE עם מאות משתתפים, ביניהם סטודנטים וחיילי מודיעין. בכירי הממשלה, הכלכלה והצבא דנו בפוטנציאל הכלכלי הטמון בפיתוח הסייבר ובצורך הגובר להגן על ישראל מהתקפות סייבר של מערכות מחשב חיוניות כמו זו של חברת החשמל, מקורות ורכבת ישראל. דמיינו שאתם צפים בים המלח ורובוט שט עליכם ומגיש לכם כוס משקה צונן, עיתון או סתם מצל עליכם בזמן שאתם שוחים. בעצם, למה לדמיין? סטודנטים להנדסת מכונות כבר פיתחו רובוטים כאלה ומומחים ממרכזים אקדמיים בהולנד ובהודו צפו והתפעלו. 687 בוגרים קיבלו השנה תארים והפכו למהנדסים. שיעור הנשים מתוך הבוגרים עומד על כשליש, שיעור גבוה יותר מכלל המהנדסות בשוק העבודה בישראל. סטודנטים מ-SCE הובילו תושבים מכל הארץ לשליחת חבילות שי וגיוס כספים עבור חיילי צה"ל במהלך מבצע צוק איתן. הרצון להתמודד עם תופעת התינוקות הנשכחים ברכב סגור הוביל את הסטודנטים ליאור בושושה ואביאל ברביבאי לפתח מערכת המשלבת פתיחת חלונות לעברור, הפעלת סופר וקריאה הנשלחת לטלפון של ההורים. איתי הוס וגיא קטרנצ'יק מהמחלקה להנדסת מכונות פיתחו טיל ייחודי המנווט את עצמו לא רק באמצעות הכנפיים האווירודינמיות המוכרות, אלא גם באמצעות הטיית גזי הפליטה של הדלק המוצק של הטיל. הפיתוח עורר התעניינות רבה בארץ ובחול. כיצד מתמודדים נכים הצריכים להגיע למדף גבוה בבית או בסופר, אבל מרותקים מכיסא גלגלים? במקום להיעזר באחרים, פיתחו עבורם ברק ארגי וניר מנשה, סטודנטים במכללה, כיסא גלגלים בעל מתקן הרמה, לנגישות וגם להרגשה הטובה. כ-2,000 משתתפים, הורים וילדים, נהרו אל ליל המדענים שנערך גם השנה במכללת SCE. הפעם נערך האירוע בסימן מים. הקהל ביקר במעבדות, נפגש עם מדענים ואפילו חקר בועות סבון. ולסיום, 5,500 סטודנטים פתחו את שנת הלימודים תשע"ה ב-SCE בדרך ליצור את הרעיון הגדול הבא. נאחל להם בהצלחה. אלפי הבוגרים שלנו תפסו עמדות מפתח בחברות המובילות בישראל. אנחנו מחכים לכם. עד כאן מהדורת החדשות של SCE, המכללה להנדסה הגדולה בישראל. להתראות במהדורה הבאה.